שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם. אנחנו בשיא הקיץ, חופש הגדול התחיל אצל רוב התלמידים, ואחד המוצרים שהופך להיות הכי מבוקש בתקופה הזאת הוא רמקול אלחוטי. אנשים הולכים לים, יוצאים לטיולים ומחפשים איתם לקחת איזשהו משהו קטן כדי לשמוע מוזיקה. עכשיו, מה אנשים מחפשים ברמקול אלחוטי? שיהיה חזק, שלא יהיה יקר, שלא יחנק בפול ווליום, וכמובן שכל אחד מחפש לפי טעם או צורה מסוימת, גודל, פיצ'רים מסוימים, וגם אני החלטתי לחפש רמקול אלחוטי חדש. כי כבר תקופה ארוכה אני משתמש ברמקול של חברת נורגו, חסרה לו עוצמה, הוא לא הכי איכותי, בנוסף לכל הוא גם לא הכי משתלם, הוא עולה $25, וב-$25 אפשר למצוא רמקול הרבה יותר מוצלח. יש לו יתרון, וזה החיבור הזה שמאפשר לחבר אותו נגיד לאיזושהי ארונית במטבח או לאופניים. ואני, כמו שכבר הבנתם לפי הכותרת של הסרטון, החלטתי ללכת על רמקול יותר מוכר. אוקיי, חברים, עכשיו אני רוצה להשמיע לכם את הרמקול של טרונסמארט מול הרמקול של נורגו, כדי שתקבלו איזשהו מושג לגבי העוצמה של הרמקול הזה מול הרמקולים האחרים. אוקיי, חברים, אחרי ששמענו את הרמקול והתרשמנו ממנו, אני רוצה לספר לכם עוד כמה דברים חשובים בקשר לרמקול. קודם כל, לגבי הסוללה, היא מספיקה לכמעט 4 שעות בווליום המקסימלי, ב-100%, ואם אנחנו נשאיר את הרמקול סביב 50%, 50-60%, זה יספיק לנו ל-8.5 שעות, שזה גם כן תוצאה מאוד מכובדת. לגבי כל הכפתורים והחיבורים שיש כאן, יש לנו כאן כניסת כבל טעינה, כניסת כרטיס זיכרון, כפתור הדלקה וחיבוי. מה שכרגע קרה שהרמקול נכנס למצב חסכוני, כי לא השתמשתי בו 5 דקות ושמעתם את זה וזה עובד וזה נחמד וזה חוסך. לא כל פעם צריך לרוץ ולחבות את הרמקול, זה יודע להיכנס למצב חסכוני, שזה טוב. כניסת לכבל אוקס. כל הכפתורים פה זה כפתורי טאץ', גם ווליום, גם העברת שירים וגם לעבור בין נגיד כבל אוקס לבלוטוס. זה קורה ככה, זאת אומרת, אין פה, למרות התמונות היפות שרצות באינטרנט, הקו הזה הוא לא באמת מתמלא לפי הווליום, פשוט אפשר להגביה ככה ולהנמיך בצורה כזאת, אבל הצבעים פה שום דבר לא משתנה. אני לא יודע בכלל אם אתם כרגע רואים את הצבעים בגלל התאורה שיש כאן. עוד דבר נחמד שיש כאן זה NFC, חיבור NFC, תכף אתם תראו איך זה עובד. פשוט מה שזה נותן, שאפשר פשוט להניח את הטלפון שלכם על גבי הרמקול וזהו, והוא מתחבר בצורה אוטומטית לרמקול. הוא גם מדליק את הבלוטוס אם הוא היה מחובה בטלפון, ומחפש ומתחבר לרמקול. זה מאוד מאוד נוח, פשוט שמים את הטלפון על הרמקול, מדליקים שיר ואז שמים את הטלפון על הרמקול, הולכים וזהו, וזה תוך כמה שניות מתחבר והרמקול עצמו מתחיל לנגן. לגבי עוצמה, היצרן טוען שיש לנו כאן 40 וואט, אני לא יודע אם זה נכון, אין לי דרך לבדוק את זה. לגבי עוצמה, אני רק יכול להגיד שכשאתם מדליקים את הרמקול הזה בחדר שינה על פול ווליום, אתם לא יכולים להקשיב לפול ווליום של הרמקול הזה לאורך זמן. זה, אתם מרגישים איזושהי נוחות, זה מציג, זה יותר מדי חזק. לכן אני חושב, מי שמחפש רמקול לא יקר ועוצמתי, זה יהיה פתרון מושלם, כי אני לא מכיר רמקול אחר שייתן עוצמה כזאת ואיכות כזאת בסביב $40. גם לא הרמקול שמאוד מוכר ומאוד מפורסם, אנקר, שנמכר גם באמזון. לא, הוא לא נותן עוצמה כזאת, הוא לא נותן איכות כזאת. פה יש לנו גם בסים, גם צליל נקי שלא נחנק בווליום גבוה. והמחיר, שוב, אם אתם תתפסו אותו ב-$40, $42, זה נחמד, כי המחיר שלו נע בין $40 ל-$55. ואני רוצה להראות לכם עוד רמקול שאני רוצה לעשות להם השוואה. אני עדיין לא פתחתי את הרמקול הזה. זה רמקול חדש של טרונסמארט מדגם פיקסי, שעולה סביב $40. המחיר פה כמעט זה. מה שכן, היצרן טוען שיש פה 15 וואט. אתם רואים? 15. פה היצרן אומר שיש 40 וואט.
אז אני קצת, זה, העניין הזה קצת מבלבל אותי, כי זה לא נראה לי הגיוני שרמקול כמעט, של אותה חברה, כמעט באותו מחיר, הרמקול הזה יהיה פי שתיים יותר חזק מהרמקול הזה מבחינת עוצמה, אפילו קצת יותר מפי שתיים. אז אנחנו נבדוק את זה באיזשהו סרטון נפרד שאני אעשה לרמקול הזה, ואז אנחנו נעשה להם השוואה, ונבין. בכל מקרה, אני מאוד מבסוט מהרמקול הזה, הרמקול הזה נשאר אצלי, בשבילי, לשימוש הפרטי שלי. מאוד מבסוט ממנו, ממליץ לכם עליו, באמת מניסיון אישי מה שנקרא. הוא גם, יש לו הגנה ממים, מטיפות מים, אי אפשר לצלול איתו כמובן, אבל עם כמה טיפות, אם אתם תשים אותו במקלחת, והוא עומד אצלי תמיד במקלחת, אז לא יקרה לו שום דבר, עדים, לחות, כמה טיפות של מים, לא. זה בסדר גמור, הוא מתמודד עם זה בצורה טובה. וזהו חברים, אני חושב שזה הכל. אם יש לכם עדיין איזה שם שאלות, בקשות, אתם מוזמנים להגיב מתחת לסרטון, אתם מוזמנים לתת לייק לסרטון, לעשות מנוי כמובן, מי שעדיין לא עשה, להפעיל את הפעמון כדי לקבל התראות על סרטונים החדשים, וכמובן להיכנס לקבוצות הפייסבוק של קונים בסין, קונים באמזון, טלגרמים, קונים בגירבסט, קונים בסין, קונים באמזון, וכמובן אינסטגרם של הערוץ. כל הלינקים יהיו מתחת לסרטון, כולל גם, יהיה גם לינק לרמקול הזה, לאלי אקספרס בחנות הרשמית, וגם לדגם החדש הזה אני גם אשים לכם את הלינק, כדי שתוכלו להתרשם מהמפרט שלו, מהתמונות ושאר הדברים שתרצו לראות. תודה רבה לכם, ביי ביי.